היי לכן, היום אני רוצה לדבר על 5 מוצרים לשפתיים שנותנים לחות וברק. המוצר הראשון הוא של גרלן, כיס כיס ביגלו, הוא מיוצר משעבת דבורים, הוא בא בצורה קרמית, הוא מעניק לחות ונפח לשפתיים. הגוון שבחרתי הוא מספר 258, הוא ורדרד, יש אותו בשני גוונים, בואו נמרח אותו לשפתיים. המוצר הבא הוא של ספורה, ליפ גלוס מספר 01, יש אותו ב8 גוונים, הוא מעקצץ, הוא נותן נפח לשפתיים, הוא מכיל שמן מנטה, שמן זרע חמניות ושמן ג'ינג'ר. בואו ננסה אותו. המוצר הבא של דיור, ליפ גלו באם, הוא קרמי, הוא פיגמנטי מאוד, הוא מאוד נעים על השפתיים, הוא מכיל חמאת שיה ווניל. הגוון שבחרתי הוא 006, יש אותו במספר גוונים. המוצר הבא מדובר מאוד, הוא הליפ אויל של דיור, יש אותו ב8 גוונים, אני בחרתי את הרוזווד 012, הוא מדגיש את הגוון הטבעי של השפתיים, מזין אותו ושומר עליו מפני יובש. יש בו שמן דובדבנים. מה שמיוחד בו גם המברשת שלו, היא מברשת גדולה ומאוד מאוד מאוד נעימה על השפתיים. המוצר האחרון אותו עדיין לא ניסיתי, הוא של ג'יסו, הוא שמן שפתיים, מכיל חומצה הילרונית ודבש, הוא אמור להזין את השפתיים, בואו ננסה אותו יחד. הבקבוק שלו יפה מאוד, עם כימורים, הוא עשוי מזכוכית, הגוון שאני בחרתי הוא ההני גולד, יש אותו ב5 גוונים. בואו ננסה אותו יחד. האמת שהוא נעים מאוד על השפתיים. זהו, אלו 5 מוצרים שאני משתמשת בהם כרגע על השפתיים. אני אשמח שתגידו לי על מה אתם רוצים שאני אעשה לכם סקירה, ונתראה בסרטון הבא.